למוות ישבתי על כיסא חשמל נפרדתי מהפרייבט ויכולתי לפחות להחליף את הכיסאות כי אומרים בדרך כלל משנה מקום משנה מזל היויה אני שואל היויה אתם עונים היויה האם זה פר היויה ולא יודעים אח שלי אסף בולים לכן עבד בדואר היה מחלק את המכתבים קיבל אפילו תואר יום אחד פקח הבחין שאסף גם מכתבים והג'וב מיד פותר כי יש סוף לכל דבר היויה אני שואל היויה אתם עונים היויה האם זה פר היויה הם לא יודעים היה לי דוד כזה בטלן שהתעצל לנוח היה הולך לנמלה, חוזר בלי מצב רוח הוא היה פחות טיפש, אז ודאי ידע שיש גם תוספת לפתגם, ראה דרכי אבך אחר היויה, אני שואל היויה, אתם עוני היויה, האם זה פר היויה, והם לא יודעים סוף סוף לים, תוך שניות הוא נעלם שניים קפצו אליו מיד טובה עם השניים מן האחד היויה